עכשיו לי המשפט הזה, הוא מהדהד לי בראש. אני רואה את זה כל יום, תקשיב כל יום. 20 שנה הבן אדם נתקל בעיה מסוימת. עמידה מול הבוסים שלו, חוסר יכולת לתקשר בחברה, לא משנה מה. כן, אבל ריצוי, אבל הוא מחליק ריצוי. אבל הוא מחליק, הוא יכול להחליק, 20 שנה הוא יכול להחליק. השנה, ואני אומר את זה לכולכם, תבדקו אותי. אתם נתקלים במצבים, אני מדבר רגע על המצלמה, שאתם מרגישים שאין לכם מוצא. או שאתם מתקנים את זה, או שאתם מתים. פשוט! פשוט! אין לו זמן. או שאתם מתקנים את זה, או שאתם מתים. ובגדול, הוא מענה אתכם לא כדי שתמותו, כדי שתתקנו את זה. ויש לכם את היכולת לתקן את זה. יש לכולנו את היכולת לתקן את זה. ומי ההוכחה לזה? אשתך שתחיה. הנוכחית. כי ברגע שהיא הבינה את זה, היא נקטעה מעצמה את כל מה שלא רלוונטי יותר לחיים שלה, כדי להיפתח לדבר הבא. והיא נקטעה יום אחרי יום, בכאב, בייסורים, והתיקון הוא קשה! כי אם זה היה קל היינו עושים את זה מזמן! מי רוצה לסחוב תיקון? אין לנו ברירה. או שאתם עושים את זה, או שאתם מתים. או שאתם עושים את זה, אני אומר את זה בבכי.